מקום. תראו כאן, יש כאן קברים ארוכים ארוכים. זה התפוצץ הסיפור בפרשה של ילדי תימן, שטענו שקברו אותם בתחת תקווה, ורצו לפתוח ולא רצו לפתוח. תקשיבו, החלקה הזאת היא קיימת עוד לפני שתימן נוסדה. וכן... ופתחו אותם? לא פתחו, גם אין מה למצוא. לא ימצאו כלום, וגם ימצאו אפשר לעשות DNA. טוב, אני לא באתי לדקר אתכם. יש פה, אני לא יודע מה קבר של פה קבור תימני. כן. ויש כאן אחד הקברים כאן, נכון. מה סמוך, אני לא... כן. תראו, הסיפור נורא מורכב, נורא מסובך, הוא לא על רגל אחת. אני רוצה לקחת אותם לקברים מיוחדים, והזמן רץ לי, ואני הבטחתי שאני מסיים לפני הערב, אז בואו ניכנס פה הערב עד הסוף. כן, אני כבר בשש מדריך ברחובות, אז אני חייב לסיים ולהיות שם. בואו נלך לזה, כי יש לנו עוד חלקה שלמה מחכה לנו, אני תיאמתי איתם שנבוא. כן. פה, תראי, התבאתי לשם. אם הם לא ידעו, אני ידע. אתה רוצה לראות ויקיפדיה טוב הפוך? פרסמון? לא, זה בלסמון. זה התנדבות, זה לא כמוכם, הוא מתנדב איתי. הוא לא קיבל ביקר על זה. היית, אשתו של ג'ינסטיין שכבר פה. כן. יש פה הרבה תימנים, אתם רואים, הגיעו גם תימנים בפתח תקווה, צעירי. כן, שואלים רחובות גם. כן, צעירי, זה מזכיר את מושבה כנרת. אני יכולה להגיד לך שאני מדליקה נרות לפי ירושלים. שרייך, גם אשתי, אבל... אמא שלי שאלה בזמן את הרב סלומון, והוא אמר... אז אני ישבתי עם הרב סלומון על הסיפור הזה של זמן ירושלים, והוא אומר לי, ככה מייסדי פתח תקווה קבוע. אמרתי לו, הרב, פתח תקווה שלנו זה לא מייסדי פתח תקווה. אז הוא אומר לי, מה? אמרתי לו, כן. קיבלו על עצמם. אבל הם לא מייסדי פתח תקווה שלנו, הבליסטוקאים לא קיבלו על עצמם. פתח תקווה שלה זה איננה. הרווחנו עוד 18. אני אין לי בעיה. הסיפור הזה עם הרחובות זה לא מצטלבים, זה נכון? כן. אומרים שהם הירושלים יעשו את הרחובות לא מצטלבים. בקורס מורה דרך אמרו לי, לעולם אל תתחיל סיפור בהיו היה, כי אתה פותח ויכוח. תתחיל, תמיד תתחיל לספר מספרים שהיה. על זה אפשר לתקח, עובדה שמספרים. לא, אבל הרחובות לא... אני יודע, לא יודע. הבחור הזה, מי שהיה אתמול בסיור בקריית שאול עם אביב ישקובסקי, אז שמע על קוטי אדם, אלוף בצה"ל שנהרג במלחמת לבנון הראשונה, בצבא שלום הגליל, זה הסבא שלו, קוטיאל רביוב. תראו את התמונה, אתם רואים שהבן אדם, הגדלתי אותה פי כמה, אבל הוא נראה כמו החברים של אברהם שפירא, כן? הוא לבוש כמו ערבי, כי הוא עלה לארץ מקווקז. קוטיאל בן אבא רביוב, תפרש ממזיין. הסבא של קוטי אדם, יקוטיאל אדם, האלוף יקוטיאל אדם, נקרא לשמו, שסבא שלו יקוטי אדם, והוא עלה לארץ מקווקז, היה אלמן. רגע, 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 רצו. כתוב פה, איש השומר נפל על משמרתו בפתח תקווה, כך כתוב פה בצד. נולד ב-81 בקווקז ברוסיה, בגיל 20 נשא אישה והתחיל לתכנן לארץ, אשתו נפטרה. עלה לארץ עם 3 ילדים, בדרך נפטר בנו הצעיר ולא יודעים איפה הוא קבור, התיישב במושבה של הקווקזים. מה המושבה שהקווקזים הקימו בארץ? באר יעקב, הרב יעקב יצחקי, על שמו נקראת המושבה. אגב, במושבות האלה קראו פעם דרום יהודה, כן, היום זה אפילו לא צפון דן. דרום יהודה, באר יעקב, שם בדרום, בנגב, כן, נגבה, אתם יודעים, זה נגב. ואיפה היה שומרון פעם? מי כאן היה בבני עקיבא? זיכרון יעקב, זמרין, זה שומרון, כן. נכון. יפה, והרי אפרים, יש פה קבר, נפל בהרי אפרים. הרי אפרים זה מנשה, ולכן נבי סמואל זה בבנימין. הארץ משתנה. והוא נשא אישה שנייה, והוא היה בשומר בראשון, והגיע לפתח תקווה, ועוד בן נהרג לו, עוד בן נהרג, וגם הוא לא יודעים איפה הוא קבור. ובאפריל 1916, פה כתוב לי שיש טעות על המצבה. כאן כתוב תפרש ממזיין, נפל שומר על משמרתו בקרב עם הערבים במושבה, והובא לקבורה במקום הזה. הנכד שלו, אלוף יקותיאל אדם, נהרג אחרי 66 שנה ממלחמת שלום הגליל. המשפחה הייתה משפחה מאוד ביטחוניסטית, כן? לקוטי אדם יש אח.
שהיה אלוף משנה ועוד ניצב במשטרה, משפחה שלמה של ביטחוניסטים. ועכשיו מנכ"ל משרד הביטחון. מנכ"ל משרד הביטחון, והנכד של הנכד זה עומר אדם. כן, הנכד של הנכד שלו. יקותיאל רבייב, אתם רואים, כן, תראו את ההבדל בין הסבא לבין הנכד, כן? יקותיאל רבייב ויקותיאל אדם. אתם רואים את שני ה... כן? האופנה המתרגמים מתחלפת, כן. היה אלוף בצהל, הוא היה מיועד להיות ראש המוסד, כי לפני כן הוא היה ראש אגף צומת המוסד, אגף הפעלת סוכנים, והוא נהרג, מה? כתוב לי 16 על המצבה, כתוב 17, וכתוב לי שיש טעות על המצבה. יפה, גם אתם ערבים, אז היה פה מלחמת העולם הראשונה. נו, ולא היו פרעות עם כל מיני פורעים מאבו קישק וכאלה? הטורקים החזיקו את רם חזק. ברור, בזמן הטורקים היה פה פרוספריטי נפלא. תלוי נהרג או שהוא נפטר? נפל כשומר משמרתו בקרב עם ערבים במושבה. איזה שנה זה? ב-1916. חודשיים אחרי זה, אלו הטורקים, יותר, שלושה חודשים, כפחת סיוון, אלו הטורקים לגרדום, את שני עולי הגרדום הראשונים בארץ ישראל. מי שני עולי הגרדום הראשונים? אליהו. לא אליהו. שישנסקי. מי הייתי בירושלים? הייתי שמה. יוסף המוזג ומשה מלל. סיפור עצוב. יוסף המוזג ומשה מלל. יוסף המוזג, האלמנה שלו התחתנה עם הסבא רבא של צחי הנגבי. סיפור עצוב. הם כאילו ערקו, הם לא ערקו. אני אספר לכם את הסיפור, כי אני אשאיר אתכם במתח. כאילו. לא, כאילו ולא כלום. בכלל לא. מההתחלה. זה סיפור אבל עם חידות בדרך, אז אני מקווה שתצליחו לצלוח אותם. במרוקו חיה משפחת המוזג, ולמשפחת המוזג, לאמא קראו חנינה, לאבא אני לא זוכר, נולדו רק... כדי להקל עליכם, אתם רמז, אבא לא היה מרוצה. כי נולדו להם רק... הידעתי שלטור, נולדו להם רק בנים. ואבא רצה בת. אבא מרוקאי רוצה בת. ולאמא זוהרה לא נולדות בנות ויש לו בעיה איתה, והאמא זוהרה מחליטה על רעיון. איך מצליחים להשיג בנות במרוקו? היא תלך לקבר של המקובל המחוזי, והיא תתפלל, ואם ירצה השם, ירצה מקובל, תהיה לה בת. והיא הולכת וחוזרת ונולדת בת. לבת קוראים זוהרה, וכולם מרוצים ושמחים, ואבא נורא שמח שיש לו בת. והוא שומר עליה מכל משמר, ויום אחד מגיע חנינה, אני מספר את זה ממש בתקציר, מגיע חנינה ואומרת לאבא, לבעלה, צריך לנסוע חזרה לקברו של המקובל, להגיד לו תודה. הוא אומר לה, בבקשה, תיסי. לא, צריך לקחת את זוהרה איתנו, השתגעת? זוהרה לא יוצאת מהבית, שומרים עליה מכל משמר. ובסוף היא משכנעת אותו, והיא נוסעת לשם, ושם הילדה בורחת לה באמצע הילולה, ונופלת לבור סיד, ומאבדת עין. חוזרים לחזרה לבית של בעלה, ובעלה עצבני מגרש אותה, והיא לוקחת את הבנים ואת הבת ועולים לארץ ישראל, לירושלים, והבת חיה פה זוהרה, ואיתה אח יוסף, ויוסף נהיה לגבר ונושא אישה, ומגיע 1916, מלחמת העולם הראשונה, הטורקים מגייסים את הכל, הכל זה הכל, זה בני אדם ובהמות ובתים וחקלאות, הכל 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 לטובת המלחמה, ובאותה שנה יש גם בצורת ויש הרבה, לדעתי, כשאני בודק, כמה שניסיתי לבדוק, השנה הכי קשה מאז דיכוי מרד בר כוכבא, אם תרצו, חורבן בית המקדש ועד היום, 1916. הכי גרוע שיכול להיות, וגירשו את יהודי יפו צפונה, כן, חמותו של הרב קוק, קבורה בכפר סבא. גירוש יהודי יפו. זה 16-17, כן, כל השנים האלה, אני ממש מקצר בזה, אני דוחף את כל השנים לאחד. כמו יעקב אבינו, שכל הארץ ישראל התקפלה תחת ראשו. יוסף המוזיג, הוא חיית, והוא בדמשק בצבא הטורקי, והוא תופר מדים, ויום אחד מגיע המפקד שלו ואומר לו, תתפור לי מדים, והוא אומר לו, בכיף, רק כאן המתפרה פרימיטיבית, בוא, תן לי פס, תן לי שחרור, אני אעלה לירושלים ושם אני תפור לך מדים, והוא נותן לו והוא מגיע לירושלים, באותו זמן גם משה מלל היה במחנה נתן ומגיע ירושלים, מאותו סיפור דומה, מחנה נתן אגב לא על שם נתן אלבז, קראו לזה מחנה נתן כבר בתקופת המנדט, הרסתי לכם, שחטתי עוד פרה. ואז הוא מגיע לירושלים, ובירושלים ג'מאל פשע, המושל של ירושלים הטורקי, יודע שיש הרבה מאוד עריקים, והוא מחליט שהוא הולך לתלות חמישה עריקים, שני יהודים, שני נוצרים ומוסלמי אחד. למה מוסלמי אחד? כי העותמנים מוסלמים. והשוטרים שלו עצים רצים ברחובות וחוטפים אנשים, ויהודי ירושלים מסתגרים בבתים ומחכים אחרי כשתעבור הגזרה, כל אחד מתפלל שיחטפו את הילד השני, ויוסף המוזיג לתומו הולך ברחוב ותופסים אותו חיילים טורקים ואומרים לו, אתה עריק, אתה הולך לקליה, אומר להם, איזה עריק, יש לי אישור, איפה האישור? האישור בבית, בבית.
לוקחים אותו לקישלה ותולים, התמונה נמצאת בגוגל, תחפשו חמשת התלויים, תראו את התמונה שלהם. התליין היה יהודי אגב, משה ססון, אתה מבין, זה טרגדיה על טרגדיה על טרגדיה. אז הוא יותר ארוך. הוא יותר ארוך, אבל אז אין לי זמן, ודאי שהוא יותר ארוך. האם ה... רגע, את זה אני אגיע. אני יודע שהוא יותר ארוך, אני אגיד לך איפה לקרוא. יש אתר באינטרנט שנקרא מצבות מספרות, תראו שם את כל הסיפור. יפה, אתה רואה? עשיתי שיעורי בית. ואז אחרי שתולים אותו, האמא הולכת ברחובות, הנה הגעתי לאמא, והיא מחפשת את הבן שלה ואומרים לה, כן, הוא בקישלה, הולכת לקישלה, אומרים לה, הוא עריק, אומרת לו, יש לי אישור, יש לי פס. הולכת הביתה, מביאה את הפס, אומרים לה, בכיף, איזה יופי שהבאת פס, קחי את הגופה. והיא לא השתקמה מזה, לכן הקבר שלה, אני כבר קורא אותו בעל פה. פה תמונה הזקנה, הכשרה, מדוקת בייסורים קשים ומרים, אמרת חנינה המוזג, לימין בנה תמונה די עד. זה הקבר שלה, היא נפטרה ב-1943, ולידו, לידה קבור הבן, טרוף, טורף, יוסף המוזיג, עלה על הגרדום של טורקיה, בחפוו סיוון, תרע"ו, שניהם קבורים 10 מטר מיד אבשלום, ממש, מעל יד אבשלום, הם עולי הגרדום הראשונים בארץ ישראל, אצל הטורקים 2, ואחרי זה שלמה בן יוסף והמחתרות. סיפרתי נכון? יופי, בלי שור. מה? איך זה קשור? כי דיברנו על מי נהרג פה. אז אמרתי שהוא לא חלל הראשון. זה תפרש מימבה וזה סוף הטורקים. ממש ככה שילה, כן? השלטון הטורקי היה פה 500 שנה, אתם מבינים שסוף, שנתיים לפני זה סוף. היה לי מרצה באוניברסיטה שפסל לי איזה קטע במאמר, כי כתבתי שזה שנים ספורות. אז הוא אומר לי, לא, זה 21 שנה, זה לא שנים ספורות. אז אמרתי לו, אצלנו בארכיאולוגיה, הקבועי זמן זה מאות אלפי שנים, ולכן 21 שנה זה לא שנים ספורות, זה ימים. סליחה, אבל תפרש מ"ו זה 1886. נכון, סליחה, התבלבלתי לגמרי. כן, טוב, זה רשום. אתה רואה, יצאתי מהאיפוס עם ההערה. נכון, תפרש מ"ו זה 1886, נכון? התבלבלתי, צר לי. אמרתי לכם בהתחלה, לא לקטוע אותי כי אני מבולבל. אנחנו הולכים לכיוון העצים, לחלקה ד', אני עוזב, אני מבקש סליחה מכל הנפטרים פה שלא סיפרתי על מעלותיהם ועל סגולותיהם ועל מה שהם עשו. אתם רואים הרבה מאוד תימנים, כן, חלקה של תימנים, אבל זה לא תימני זה, כן, זה תימני תרצח ותרצב ותרג ועלה, עלה, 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 אחורה. בואו. כן, תימנים, צעירי, ג'מילי. תימנית, תימנית. אתם רואים מה זה תימנית? שרבי הצעירה, לא נודע שמו. פה נפטרה חווה, תימנית. עכשיו תראו, קל מאוד להתגולל ולהגיד, מה הם לא ידעו, כן ידעו. מה איך לא יודעים? כמה נהרגו באסון, במצודת כוח, בצפון? כמה נהרגו שם? כמה? 29, נכון? יש 29 שמות, מה לעשות? 29 שמות. וגבעת כוח פה? אתם כבר מבינים שאני שואל שאלה מכשילה, נכון? לא 28. אז פעם היה כתוב 26 שמות, זה הגיע ל-29 שמות, משרד הביטחון טוען 32 שמות, ואני בדקתי אותם, ושישה בכלל נפלו בנתניה חודש קודם, לא קשורים לשום צורה שהיא. ואסון עין חטא, שיירת הדסה, אתם כבר לא תגידו לי עין חטא. אז יש ויכוח בין עין זין לעין תת. ותיגשו פעם בארמון הנציב, תראו שם על התיילת יש שלוש אנדרטאות, ועל כל אחד יש מספרים ושמות אחרים. וחללי הרובע, כבר אמרתי לכם בתחילת הסיור, שלא קבורים 48, וגם אם כן אף אחד לא יודע להגיד מי הם, או חלקם, אף אחד לא יודע להגיד מי הם. ועכשיו אני אקרא אתכם לשוס. עזבו מלחמות, 48, תרפפו. בשנת 1970 הביאה לארץ גולדה מאיר, הייתה ראש הממשלה, נכון? הייתה ראש הממשלה ב-70. גולדה מאיר, כן. כי היא הביאה אותם. היא, ב-1948, היא הייתה בקפריסין אצל המעפילים, עוד לפני קום המדינה, ואמרה להם, אתם אזרחים שלנו. לימים, ב-1969, באו בני המעפילים וטבעו את פירון השטר. עכשיו את ראש ממשלה, לפני 30 שנה אמרת שאנחנו, 22 שנה אמרת שאנחנו אזרחים שלכם, עכשיו תפרעי את זה. בקפריסין, מחנה המעפילים היה בית קברות. קבורים שם 167, נגיד את זה יותר מדויק, יש 167 קברים. אני לא יודע להגיד לכם כמה קבורים, אבל יש 167 מצבות. אמרו, נעלה אותם לארץ. זה חבר'ה שמתו במחנה המפילים בקפריסין. אז שלושה החליטו להשאיר אותם שם, אחד זה משפחת לוריה, היא הייתה גרה שם עוד קודם. ושניים לא היה ברור אם יהודים או לא השאירו אותם.
וכן, במספרים, 167 פחות 3 זה 164, נכון? כן. בטוחים. מה לעשות, בחיפה יש 163 קברים. אחד מהם, שלמה חיימסון, הוא בכלל חלל צה"ל. ובאתר הזה שנזכור את כולם, שהשמצתי מקודם, כתוב נקבר, נקבר בחוץ לארץ. חוץ לארץ. אתם יודעים איפה זה חוץ לארץ? יש מערכון הגשש, איפה הגויים בחוץ לארץ? אנחנו כאן, למה? גם מה הכל נשאר בחוץ לארץ. כן, נכון. נקבר בחוץ לארץ כי אף אחד לא יודע מי הוא. עכשיו, מתוך ה-163 האלה יש 102 אלמוניים, וזה טבעי. כי זה ילדים ומעפילים, ואף אחד לא יודע מי הם. אבל כל השאר יש שם שמות שלא קשורים לשום דבר. וקראו לי החבר'ה של ארגון מעפילי קפריסין, ורצו שאני אעשה על זה מחקר, ומהם עוד אמרתי להם שצרות יש לי מספיק, אני לא עומד בזה. לא יודעים, עכשיו זה 1970, זה לא מלחמה ולא תחת אש ולא נעליים, מספר, עזבו שמות, מספר, איפה נעלם לכם קבר? התאדה, מה זה בלי, כאילו יש פחת. לא יודע מה להגיד לכם, זה עצוב, אבל כשאני קונה פיצוחים ונותנים לי 200 גרם, נותנים לי 198 גרם, אני בסדר, אבל בחללים אני מצפה שיהיו מספרים, לפחות מספרים. ובגלל שזה לא קורה, אז יש לי עבודה דוקטורט. אז תימנית ותימנית ותימניה, ולא נודע למי, נשמעו וטבע בירקון, פה נקבר טבע בירקון. אבל מאיפה התימניות האלה? מתימן. אבל איך הם ידעו שם תימניה, הם לא ידעו עליה? לפי צבע האור, לא יודע, שאלו אותה, מה את אוהבת, מה את ג'חנון? אני באמת לא יודע. אני מביא אתכם לא כדי לדכא אתכם, ולא כדי לבקש מכם שתהיו עכשיו תפתחו מחקר, כי לא תגיעו לשום מקום עם זה. כן, גם אם מוציאים, עכשיו פותחים קבר, ונניח יש DNA, למי תשוו אותו? DNA צריך להשוות למשהו. אני רוצה להראות לכם איך לפני 100 שנה נראינו, ואיך נראים היום, ולצערי ב-1970 לא נראינו יותר טוב. אז היום, מ-1970 עד היום התקדמנו, אנחנו נראים יותר טוב. זה לתת לכם קצת גאווה על כמה התקדמנו בשנים האחרונות. בואו, בואו לחלקה הזאת, שבה אנחנו נסיים. לא, בעצם יש לנו עוד חלקה אחרי זה. עוד סיפור אחד, סיפור מהחיים, או יותר נכון סיפור מהמתים. לא, לא, אמרתי זה הרבה לפני, הרבה הרבה לפני. לא קשור. תראו, יליד ירושלים ותיקי פתח תקווה, ירושלים. יש הרבה קורלציה בין ירושלים פתח תקווה, כל הזמן. מראשוני פתח תקווה, ראשונות פתח תקווה. איזה גלעד כזה, משהו משחם. אבא שלך, אני רואה הרבה... כן, עשר ידש. פעמיים כבר היה זה. טוב, חלקה ד' היא החלקה הצבאית בעצם, החלקה הצבאית הראשונה. אמרתי לכם, יש חלקה צבאית שנייה, שם איפה שאני מצביע עכשיו, לצי הברוש. כן, מאחורינו, כן, תגיד על השמש, מי שעומד עם ימינו לשמש זה מאחוריו, וזו החלקה הראשונה, ולא נוכל לעבור כאן את כל הקברים, אין לנו פשוט זמן לזה, ואני רוצה להשאיר גם לשנה הבאה, כן, במקרה שחס וחלילה לא תהיה תחיית המתים. אז אני אלך ככה, נדבר על 1, 2, 3, 4, אני רוצה בעיקר, תראו, החומרים שיש לי, אני מכיר אותם מהאתרים באינטרנט ומהספרים. ואמרתי לכם כבר שהכל בערבון מוגבל, אני לא מבטיח שאני יודע הכל, אני לא מבטיח שהכל אמין. כלומר, אם יש כאן מישהו שיש לו קרובים פה ורוצה להוסיף, יהיה לנו עוד משפחה, תכף. הזמנתי פה משפחה לדבר, אבל אם אתם רוצים להוסיף, בשמחה רק תבואו לידי כדי שישמעו אתכם כולכם ברמקול. תסתכלו על המצבות ותראו לפני המצבה הצבאית, שעוד לא קמה, אתם רואים את האובליסקים האלה, שמגיעים ממצרים במקור, מהארכיטקטורה המצרית, ואתם רואים את העמודים הגדועים האלה שמגיעים מרומא. אתם מבינים, זה בעצם השראה למה שקורה כאן. והראשון מימין, השוטר הקדוש, אהרון חזנוביץ', הבחור היה בהגנה, שירת במשטרת חיפה, ונפצע על ידי ערבים, היה מושפז בית חולים הדסה בחיפה, העבירו אותו למשטרת פתח תקווה, ומשטרת פתח תקווה, אחרי החלמה, ירה בו בשוגג, שוטר בריטי, והוא נקבר פה. זה פותח לנו פתח, אני אומר את זה ממש בסוגריים, פותח לנו פתח על הסיפור של הנוטרים והגפירים, או גפירים, לא יודע איך קוראים להם, כל היהודים ששירתו בצבא של הבריטים, כן, שירתו אצלם, ובעצם היחסים ביניהם, וזה פותח פתח להרבה מאוד פרשיות, פרשיית ליזרוביץ' באתלית, מי שמכיר, וסיפורים אחרים. לידו יש לנו את אברהם טפר פה, הקבר הקטן, השלישי לכיוון שמאלה, עלה לארץ, הוא התגייס לצבא הבריטי והוצב לחיל החפרים. החפרים היה חיל כזה, זה סוג של יחידת בינוי או משהו מהסוג הזה. הבריטים לא תמיד סמכו על היהודים ולא רצו לתת להם תפקידים מסווגים ושלחו אותם לכל מיני תפקידי זבל כאלה, לחפור שוחות ו... נהגים. נהגים, כן, פוגת התובלה, נהגי הפרדות, אתם מכירים את זה?
והוא נהרג כשהוא היה שומר במחנה תל ליטווינסקי. איפה זה תל ליטווינסקי? תל השומר. תראו את המצבה הזאת. אליהו קדימה לפרוץ השרשרת, נולד י"ג סיוון תרפ"א, כן, 1925, נולד נפל בשדות שפעים, כ"א כסלו תשב, 1946, ולמטה כתוב בן אריה הכהן ואסתר לבית שולמן. עכשיו אליהו, למעלה, מה זה הסמל למעלה? כן, אבל לא סתם מגן דוד. לא מדויק. לא, זה דומה לחובים חופשיים. זה מכבי הצעיר. זה שפעים או שפעים? שפעים. הבחור גר בפתח תקווה, וכן, זה דור רביעי בארץ, הוא עוד צאצא של הבילויים, והוא הצטרף להגנה, ונשלח לו, הוא היה במכבי הצעיר, הוא היה פעיל בתזמורת כינור ציון. מי מכיר את תזמורת כינור ציון? כי גם המייסדים, אתם זוכרים שם את המשלת. כן, שם אפילו מונומנט לתזמורת כינור ציון. אני לא יודע, אם ראש העיר של ימינו ישים כינור שביום שישי מנגן בכיכר המייסדים, אז יצעקו שהוא מבזבז כספים של הארנונה היקרה שלנו. עוזר מנכ״ל הוא דאג לביצוע של מה שיש. יפה, אבל אז היה דבר כזה, הייתה שם, והוא בא בין שי ההגנה שבאו להזדהות עם קבוצת שפעים הנצורה. למה יש מצור על שפעים? לא, הם מעפילים או משהו. יפה, מעפילים. הגיעו המעפילים לחופי הארץ, והקיבוצניקים היו מיד מטמיעים אותם בתוך הקיבוצים הסמוכים לחוף, כן? גם בנהריה, גם בחיפה, כן, עתלית, בתורן, יגור, וגם שם בשפעים, והבריטים הקיפו את זה, והם החליטו להתפרץ לתוך שטח המשק, והבריטים ירו בו, וזה סיפור של אליהו. אברהם מזרחי לידו, זה סיפור גדול יותר. מה? יש, למטה כתוב הכהן. הכהן. באתר של צה"ל כתוב אליהו כהן. הוא אליהו כהן. את יודעים מה השם הכי נפוץ בבתי הקברות הצבאיים? שם המשפחה הכי נפוץ? לא. לוי. לא, לא כהן, לא לוי, עוד... לא. מזרחי. מזרחי. רק בחללי הרובע, מתוך 40 וכמה, יש 9 מזרחי שהם לא קרובי משפחה. מזרחי זה מזרחי, זה לא מזרחי, מזרחי. כלומר, כל מי שאין לו שם משפחה הוא מזרחי, הוא מזרחי. אברהם מזרחי נולד בפתח תקווה ונפל בקרב סמוך לבילאלמה. וזה סיפור גדול. ליל ההלקאות של האצ"ל, הבריטים, אחד העונשים שנותנים לבריטים, אפילו לאבא אסור היום לעשות לילדים שלו, זה לתפוס אותם ולתת להם מכות. והבריטים נתנו את זה, והאצ"ל החליטו שהם תופסים חיילים בריטים ומלקים אותם. מכה תמורת מכה, והם יוצאים כמה חבר'ה ונוסעים לכיוון צפון, לכיוון נתניה, והם תופסים שם בריטים והם מלקים אותם, ואז הם חוזרים חזרה, והם טעו בדרך והגיעו לוילהלמה, יוצאים להגיע לפתח תקווה. וילהלמה מחסום תפס אותם והוא ירו עליהם, הוא נפצע. הכינוי שלו אגב באצ"ל היה על מוות. הוא השתתף בהרבה מאוד מבצעים לפני זה, כן, הרבה מאוד החרמת בדים, משטרת אבו כביר. כן, רק כך זה האצ"ל. הבריטים תפסו אותו ועינו אותו, ולמחרת בבוקר הוא מת מהעינויים שלהם. החבר'ה שהיו בזה לידו, בתאים לידו, טענו שהוא לא פצע את הפה ולא סיפר כלום, פשוט עינו אותו עד מוות. וחוץ מלהגיד אימא, הוא לא אמר מילה. זה הסיפור של אברהם מזרחי, והביאו אותו לקבורה כאן. עכשיו תזכרו שהביאו אותם לקבורה, חלקם נקברו כאלמונים, המשפחות לא העזו לפצות פה ולהגיד שהם הבנים שלהם. חלקם המשפחות גם לא ידעו שהילדים נמצאים במחתרות. הם נקברו כאלמונים ורק אחרי זמן התחילו לטפל בזה. מה זה אחרי זמן? במקביל לקום מדינת ישראל, בירושלים הוקמה יחידה שנקראת נצח, שהיא טיפלה, היא הייתה עבד לעזרת המשפחות. ובמחקר שלי בירושלים שאלתי את עצמי הרבה פעמים, איך ייתכן שבאותו אירוע אחד הוא חלל צה"ל, אחד הוא חלל פעולות איבה, ושלישי הוא בכלל כלום. ולימים מצאתי מסמך שכותבת יחידה בשם, משרד בשם משרד לשיקום נזקי המלחמה. היה משרד כזה שהוקם ב-48, הוא נסגר אחרי 3 שנים, והוא טיפל בנזקים. והמשרד נסגר כי הקימו את משרד הביטחון ומשרד הסעד, ולכן סגרו אותו. והוא כותב, מנהל המשרד או ראש הרשות, זה משהו כזה, אני לא יודע אם היה שר כזה, כותב דוח על כל נזקי המלחמה, כמה הרוגים, כמה פצועים, כמה פרות, כמה בתים נהרסו, כמה כסף הלך, הכל, הם עושים סיכום מאוד מעניין של מלחמת העצמאות, ובהערת שוליים, ממש בהערה הוא כותב שהוא לא מבטיח שזה מספרים מדויקים, כי רק מי שבא לבקש עזרה, או מי שהיה זקוק לעזרה, בא לבקש עזרה. תראו פעם, כן, אנחנו חושבים שאנחנו יותר טובים מהם. מי שלא היה זקוק לעזרה, לא נמצא לבקש. ולכן נהרגו אנשים, והמשפחות המשיכו לחיות.
הכל בסדר. זה לא כמו היום, תגמולים, הסיפור היה שונה לחלוטין. לא היה ביטוח לאומי, נכון. ואברהם מזרחי גמור, נקברו כאלמוניים. עכשיו, מי עוד שנתפס איתו? זה שלושה עולי הגרדום, קשני, אלקחי ודרזנר. שלושה שעלו לגרדום, הם נתפסו ביחד איתו, הם לא הסכימו להכיר בלגיטימיות של המשפט הבריטי, ושלושתם הועלו על הגרדום באקו, ואיתם הועלה לגרדום דוב גרונר, מהתקפה למשטרת רמת גן, כן, גם הוא נפצע שם והעלו אותו, ורק בחור אחד, גלוחובסקי, חיים גלוחובסקי היה בן 17, אז הבריטים עשו טובה והסכימו לתת לו מאסר עולם במקום לעלות לגרדום. הם קברו את השלושה, הוא מת, אז הביאו אותו לקבורה פה, שלושתם קברו אותם בצפת והשאירו שם שמירה חודשים. הבריטים שמרו על הקברים שהאצ"ל לא יוציאו אותם משם ויביאו אותם למקום אחר. עכשיו הסיפור הזה הוא סיפור עצוב ככה, עצוב על עצוב על עצוב. ולמה? מכיוון שהבריטים היו בעיקרון ג'נטלמנים, ובתור ג'נטלמנים הם דאגו לפחות כשעולה גרדום יקבל רב שיגיד איתו וידוי. ובמקרה הזה הם אפילו לא הסכימו להביא רב שיביא גיבוי, הם שיקרו לו, אמרו לו שהם הולכים אותו, הם הולכים לאקו, אבל ייקח עוד זמן ויחזירו ויביאו. ולימים הם כתבו מכתב, קראתי מכתב שזה בחור מאקו, הוא הרב. אז כותב להם הרב גולדמן, שהיה הרב של המשטרה, כותב להם, על מה אתם מדברים? הבחור בכלל לא דתי, איזה רב, איזה וידוי. וראיתי מכתב שהוא כותב, זה בארכיון המדינה מצאתי, הבחור הזה מאקו כותב, לא, אני לא רב ולא אמרתי שום וידוי ובבית המוח. פשוט במרמה, הבריטים איבדו לגמרי את השאריות צלם אנוש שלהם. גם כשמעלים על גרדום, תראו איך הם התנהגו אליהם. אז זה סיפורו של אברהם מזרחי. מאיר פרידמן לידו, בחור שנולד בביאליסטוק בפולין, הגיע לארץ גם כמעפיל בתיאודור הרצל ונשלח לקפריסין וחזר לארץ. והוא נפצע בהתקפה הגדולה של הליגיון על גשר, על קיבוץ גשר, זין יער, זה יומיים אחרי קום המדינה, והוא קבורה לקבורה לפה, מכיוון ש... לא יודע. נלקח לבית החולים. בלינסון. לא היה לבלינסון. היה בלינסון? מתי בלינסון? ב-1940 ו... כן? כי בזה הקודם, בקורות המקודמים, אני קורא בעיקר על בית מרקחס או על הדסה, אני קורא, הדסה. מה? בן 16, כן, בחור בן 16. ולידו רייצר, אתם קרובים? לא קרובים, אנחנו גם כן. רייצר בחור חרדי שהגיע לארץ מהונגריה, ניצול שואה, הגיע לארץ עם הקבוצה שלו ליוון והתפרדו והגיע באונייה, נראית הסולד, וגורשו לקפריסין וחזר לארץ, וכל סיפורי המאבק. והוא הגיע לארץ להגנה והתגייס לאלכסנדרוני אחרי שהמדינה קמה. היה בחור ממש חרדי, כלומר מה שהוא ביקש שהוא התגייס זה רק תפילין. זה מה שהוא ביקש. ערב הקמת המדינה, הקרב הגדול על שני ערים. שני ערים שהפריעו מאוד בשרון, וזה כפר סבא, ערבית וטירה. היו שני קרבות גדולים מאוד, ויצאו לשם, והוא נהרג בקרב הזה, והוא, כן, פה כבר כתוב בלינסון. בקרב על טירה, על טירה, ליד רמת הכובש, והחלל הזה, רייצר הוא נצר אחרון. מכירים מה זה נצר אחרון? יש 147, יש שתי חלקות בהר הרצל, שמהם מדי פעם נעלמים דברים, ואנחנו שמחים עליהם. אחד זה נצר אחרון, זה כאלה שניצולי שואה שבאו לארץ, והם נצר אחרון למשפחה, כלומר לא נשאר לכם כלום, שום דבר. והם, היה להם את הצידוק המוסרי הכי גדול לבוא ולהגיד, הקרבנו מספיק, סבלנו מספיק, באנו לנוח. והם התגייסו וחלקם נפלו. זה חלקה אחת, חלקה שנייה זה חלקת הנעדרים. גם משם מדי פעם נשלפים אבנים כי מזהים נעדרים. בחור בן 23, נצר אחרון, יש היום 147 נצר אחרון. זה התחיל ב-200 ומשהו, זה ירד ל-147. ושישה נעדרים מאותו קרב, בטירה. זה הבחור מהונגרי. בן כמה הוא? אמרתי, 23. שישה נעדרים, ולידו, יש הבחור לידו, יצחק אדלר, גם הוא מצר אחרון, סיפור דומה, והוא מהקרב על כפר סבא ערבית, ומשם יש שבעה נעדרים. כן, הבחור עלה מצ'כוסלובקיה, הגיע לארץ, גם בחור אצל מבצע מדינה, כך קראו למבצע, כי התחיל מיד בקום המדינה, עשו את המבצע, ושם נפלו 29 חיילים, ביניהם יצחק אדלר. והצד השני של הנעדרים זה האלמוניים. יש פה שני קברים של אלמוניים. הוא בא לקבורה בט' באייר, ולידו הוא בא לקבורה כאן בי"ז, י"ח. כאן, אתה. י"ח.
יותחת יער אלמוניים, יש גם אלמוניים, יש היום בבתי הקברות או בכלל לצהל, גם זה הולך ויורד 17 אלמוניים. ביניהם, אגב, היה בנחלת יצחק שניים, משה טיקוצקי ומשה, לא, טיקוצקי, אהרון טיקוצקי אולי, טיקוצקי, שהעבירו אותו לפה לפתח תקווה, הם קבעו בחלקה הצבאית שם, ומשה דודבני, היה סבך אמפי בלטרון, הממם היה אריק שרון, משה דודבני הזיהו אותו והעלו אותו להר הרצל אחרי 50 שנה, צריכו לזהות אותו, הבן שלו, יהודה דודבני, הוא היה מחט הראשון של גבעתי, הוא הקים את גבעתי, הקים את הנחל החרדי. זיהו אותו בשטח? אותו דווקא, את דודבני היה לו נעליים עם דיסקית, זה מדהים. ב-48, מבצע בינון, לא. קצתי משהו, הוא שאל אם מצאו אותם בשטח, אז אני אגיד עוד פרק. אז מה הוא של דודבני? הוא אבא שלו. הוא נולד אחרי מותו, יהודה. אני אתן עוד פרק בתולדות הקבורה בצהל. כשצהל קם במלחמת העצמאות, מי שקבר זה החברים. כן, כולכם מכירים, קראתם את יונה ונער, מאיר שלב, על קריאת ענבים, שהם יוצאים בלילה למבצע ורואים את החבר'ה, שומעים אותם מקישים עם הגרזנים על הסלע כדי לחצוב קברים, כי הם שיחזורו, יהיו גם הלוויות, והם אומרים להם, תחצבו טוב, אנחנו נחזור שיהיה לנו קבר מוכן. החבר'ה קברו. ונגברה מלחמה למעלה מ-500 נהדרים, וההורים התחילו לחפש אותם, ופנו לצבא, והצבא לא ידע, לא היה רישום, לא היה כלום, והם שבועים, לא שבועים. נחתמו שביתות הנשק וההסכמים עד אפריל 49, הסכם האחרון עם סוריה, והסתיימה המלחמה, ומחפשים ילדים, כי השבועים חזרו, ובן גוריון כותב מכתב לאלופי הפיקודים, מבקש מהם שכל אחד בגזרה שלו אחראי למצוא את הנהדרים, ובשלב מסוים הוא כותב לרב גורן, מבקש לו להתגייס למשימה. ואת הרב גורן לא עניין גופות, את הרב גורן עניין עגונות. חשוב להבין את זה, מי שקורא את הספר שלו, צריך להבין שהוא חיפש להתיר עגונות, לא גופות. והוא הלך מעבר לקווי האויב עם קשרים אישיים שהוא השיג עם נאסר בדרום, ועם עבדאללה טל במרכז, ולא זוכר מי בצפון. תראו לכם את הרב הראשי לצהל היום, קושר קשרים עם איזה מפקד בחיזבאללה, ומעביר אותו את הגבול ומחזיר ארונות. ככה זה התנהל. הלכו על הסוסים, הוא ויצחק מאיר, לימים היה ראש עיריית בני ברק. הלכו והביאו את הגופות גם מכפר עציון וגם מהאתרות וגם גם מנווה יעקב, למרות ששלוש פעמים בספר כותב הרב גורן שהוא לא הביא את נווה יעקב, הוא כן הביא אותם, יש שישה קברים בהר הרצל, וזה גם מתועד בעיתונים של אותם ימים, הוא שכח. הספר בעוז ובתעצומות גם אותו אני רוצה להגיד לכם בסימן שאלה. שכחתי היום הרבה. והוא הביא בכל מקום מג'ינין ומלטרון, וזה כל קברי האחים הגדולים בהר הרצל. קברי האחים הוא אסף פשוט, הוא אסף את הגופות. הלם עדי נקברו בגוש עציון, אז היה להם קברים, היה צריך לעשות גורל הגרע על השמות. אבל היו כאלה שלא נקברו. ורק ב-1952 כותב הרב גורן לחבר קדישא קהילת ירושלים, תשלחו לי קברנים שלמדו את החבר'ה שלי איך לקבור. עכשיו מה זה החבר'ה שלי? זה חיילים דתיים בגדוד. הרבנות הצבאית קברה במועד מאוחר יותר. בששת הימים בירושלים קברו החבר'ה קדישא העירונית. היא אספה את החללים מהרחובות. גדוד 28 של הצנחנים נשחק כמעט חציו עד מעבר מנדלבוים. ברחוב יחזקאל, רחוב הנביאים הם נהרגו מהפגזים. הם הגיעו חצי גדוד למלחמה. ונקברו שם. איפה הצבא קבר? איפה הצבא אסף? בתוך שדות הקרב. גם ביום כיפור הצבא אסף בסיני. ולכן היו בתי קברות הרעיים, ומזה כל הסיפור הזה מתגלגל. כלומר, תבינו שמי שקבר זה אזרחים, ולכן הזיהוי לא היה זיהוי, והקבורה לא הייתה קבורה, וכל העסק היה. מתי התחילו לקראת טביעות אצבע בצהל? אחרי מלחמת יום כיפור. לפני זה לקחו מטייסים ועוד כמה. יחידת איתור נהדרים קמה אחרי מלחמת יום כיפור. הצבא לא היה במודעות ובערכות. סיפר לי אחד מבחירי הרבנות הצבאית שבשלום הגליל התחילה המלחמה, ואמרו מיד בית קברות זמני, כמו שעשינו בכל המלחמות עד היום. ואז מישהו אומר לו, עזוב אותך, זה מבצע, זה ייגמר ב-40 קילומטר, לא צריך. כן, האמינו לאריק. ולכן לא היה קבורה ארעית, אבל במבצע קדש, ששת הימים, גם במלחמת העצמאות, היו בתי קברות ארעיים, בגלל כל הסיפור, כל המורכבות. ולכן כשמגיעים לאלמונים, אתם מבינים איפה זה נוצר האלמונים. מישהו שהגיע ונמת ואף אחד לא ידע מי הוא, סיפור מוזו, הצבא משקיע בזה און תואפות. יש היום מדור שנקרא מדור תשח ביחידת איתור נהדרים, ומשקיעים שם דברים שלא יאומנו כדי להביא לארץ ולגלות אנשים מאז, ומצליחים. תיכנסו לארץ ותראו את חלקת הנהדרים. יש שם קיר, שעל הקיר כתובים כל השמות, ובצד יש את מי זיהינו. ותראו, נהדרים, אמרתי לכם, אלמונים, יש היום בצהל
17 ונדרים, יש גם סביבות 60 או פחות מזה, רובם ממלחמת זה, יש כמה שנפלו בים ונעלמו לקראת היסים, ויש עוד מאות, אבל זה מהאונייה אנפורה וכל מיני אוניות מעפילים ובאותם, כן, כמובן לא נמצא. דובדבני פינו אותו, הוא נקבר כאלמוני, שני אלמונים מנחלת יצחק, ואז העבירו את טיקוצקי לפה ואת דובדבני להר הרצל. קבור כאלמוני, משה אהרונוב היה אלמוני עד לפני כמה שנים, יש מדי פעם מוצאים אותם. אני אמשיך ככה, אני אקרא, אתם יכולים לשבת, אהרון צרפתי, סיפור מאוד דומה, אבל הוא, הוא קשור לסיפור של האצ"ל ביפו, תגידו לי למה יש עליו סמל צה"ל. אתם יודעים מתי הכירו בחללי האצ"ל? ב-79. בגין עלה לשלטון ופינה את בית הכלא ביקו, שזה לא בית חולים לחולי נפש, עשה אותו למוזיאון, והכירו בחללי האצ"ל. היו שלושה שנהרגו ב... שניים נרצחו ואחד נפטר במחנה המפילים בגילגיל, באריתריאה, ולא הכירו בהם, הם היו קבורים בשייח' באדר. מי שקבר אותם זה הרב אריה לוין, ויום הזיכרון של האצ"ל היה חף ג' אייר. חף ג', איפה אלי? חף ג' או חף ז' אייר? אלי, תרים את היד. ברח לי. למה באייר האצ"ל? זה יום הזיכרון של דוד רזיאל. היה להם יום זיכרון שלו, אתם יודעים שבשנה הראשונה בתשת 1949 היה יום זיכרון לעצמות באותו יום. וסדר היום זה עולים להר ציון ונוטים עצי ברוש ואומרים הלל ויורים מטחי כבוד והכל ביחד. ואחרי שנה החליטו להפריד את זה, ואז היו ימים שונים ודברים שונים ומושבות שונות. הקיבעון הזה, ההתקבות, סליחה, של ד' אייר, אי אייר, הוא מאוחר, היום זה גם לא ד' ואי, כן, רוב השנים זה או ו' או ד' בגלל שבת. אבל ההתקבות הזאת שחלוקה ליום זיכרון, יום עצמאות, היא קצת יותר מאוחרת. והאצ"ל, אני לא זוכר אם זה חף ג' או חף ו' אייר, שיגלגל, נמצא מיד לי, דוד רזיאל, כן, בשליחות הבריטים בחבניה בעיראק, וכשהבריטים עזבו את עיראק, העבירו אותו לקפריסין, כשהם עזבו את קפריסין, הביאו אותו לארץ. זה מקרה די חריג, הבריטים לא משחררים יהודים מבתי הקברות שלהם. ובעיתון חירות היה תמיד, העמוד הראשון היה כתוב, היה כותרת, ושמות לוחמי האצ"ל עם עם הדרגות, היום דרגות אחרות, גונדר, היום זה בשירות בתי הסוהר, או מישר, כן, מישר רפאל מיקה, דרגות שלהם של האצ"ל, והייתה כותרת, והכותרת אותי מזעזעת כל פעם מחדש, ההולכים למוות מצדיעים לך מולדת. איפה זה לקוח המשפט הזה? מהגלדיאטורים, כן, מהאמפיתיאטרון. ההולכים למוות מצדיעים לך קיסר, כן, השבויים, היהודים, הנוצרים, שהולכים להתמודד עם החיות כדי למות, מצדיעים לקיסר. אז האצ"ל לקחו את זה, הולכים למוות, מצדיעים לך מולדת. אותי זה מצמרר. ושמות ההרוגים, היום אפשר למצוא את כולם בבית כנסת, לא, המחתרות, כן? שם ברחוב יפו, ליד מרכז כלל. תמצאו את השמות שלהם. אז הנה, מצאנו גם את צרפתי. אני אעשה כאן עוד שניים, שלושה. יונתן מנשרוב, אחיו קבור פה בעוד שבע שורות מאחוריו. שני אחים, בהר הרצל יש יותר מזה, יש שלושה ושניים ואבא ובן, יש גם זוגות, כן, העסק המסופר. יונתן נולד בפתח תקווה ב-1931, אבא נפטר כשהוא היה בן שנתיים, הוא למד כאן בבית ספר יסודי, שירת בצבא הבריטי ואחרי זה עבר לאצ"ל ונהרג בכיבוש ראש העין, לפני גיל 17, פה כתוב יונתן, כתוב 16, כן? ואחיו נולד עוד בקווקז, ברוסיה, עלה לארץ גם הוא לפתח תקווה, היה במכבי ושירת בצבא הבריטי בחיל החפרים, ושם הוא נשבע על ידי הגרמנים, ברח ממחנה שבויים, אבל הוא היה מאוד חולה מהפציעה שלו, והוא נפטר, והוא נקבר פה שבע שורות יותר מאוחר. לגבי שבויים, אני אספר סיפור פתח תקוואי. הוא לא היה חייל, אז איך הוא נקבר? הוא נפצע כשהוא היה בחיל החפרים. מי ההרוג הראשון של מלחמת העצמאות? בחורה בשם נחמה זלוטובסקי הכהן, היא קבורה בהר הזיתים, ליד אמא שלה. היא התארסה בגיל מבוגר, בגיל 40 ומשהו, התארסה עם מרדכי הכהן, משפחה ז'בוטינסקאית. הם גרו בנחלת ז'בוטינסקי בבנימינה, ליד אולמרט, משפחת אולמרט וכל החבר'ה האלה. והיא התארסה איתו, והוא התגייס לצבא הבריטי, התנדב לבריגדה ונפל בשבי של הגרמנים, והיה שש שנים בשבי. והיא חיכתה לו שש שנים, הוא חזר, הם התחתנו, היא כבר הייתה בת 45, משהו כזה, 46. והם גרים בבנימינה, והיא עובדת בירושלים באוניברסיטה העברית ומתנדבת במד"א. ירושלים, אישה מבוגרת, כן, לא ילדה בת 16 שמתלהבת מה... סליחה אם אני מעליב פה מישהי. אישה רצינית, למה אני אומר את זה? בגלל המשפט הבא.
מלחמת העצמאות פורצת בכ"ט בנובמבר, כן? החלטת החלוקה באום, זה בארץ זה היה מוצאי שבת, בארצות הברית זה היה שבת בבוקר. ביום ראשון בבוקר היא אומרת לבעלה, תיפתח מלחמה וצריכים אותי בירושלים. 6 שנים חיכתה לו, אבל צריכים אותה בירושלים ולכן היא הולכת. בחורה בת 47, כן? לא ילדה. ועולה על אוטובוס בחדרה לירושלים ונהרגת פה בפג'ה. זה הכניסה לנחלים. היא ההרוגה הראשונה של מלחמת העצמאות. לידה יושב מרדכי אולמרט, האבא שלו, והם מחלצים קדימה לכיוון שדה תעופה לוד, והם מבקשים עזרה, והש"ג לא מוכן להכניס אותם, כי הם, אנחנו מהאום, היהודים והערבים תריבו ביניכם. ואולמרט אומר לו, תקשיב, בעלה 6 שנים היה בשבי בשביל הצבא שלכם. ואז הוא מכניס אותם, אבל זה כבר היה מאוחר מדי, איבדה דם, לקחו אותה לירושלים, היא קבורה ליד האמא שלה בהר הזיתים. נחמה זלוטובסקי הכהן גם, אתם רואים את החיים של יהודים, נדבר על זה עוד מילה, אני אגיד על זה עוד מעט, זה שיר קצר. אז מנשרוב יש לנו, ואחריו מסנברג. כן, כי אתה מבין שכל אחד זה טרגדיה, אבל מסוג אחר, כן, שני האחים מנשרוב, הצלחתי למצוא תמונות שלהם, שלהם במקרה הזה יש לנו. סיפורו של הבחור הבא, ואני כבר עוד 3 קברים מסיים. יעקב מסנברג נולד בפתח תקווה, למד בנצח, ואחרי זה בגימנסיה דתית ישורון. ישורון היה גם לבנים? כן. טוב. היה חבר בני עקיבא, והוא הצטרף להגנה, ואחרי השבת השחורה, הוא החליט לעבור לאצ"ל, הסיק את המסקנות, והוא נפל גם הוא בכיבוש העין, כ"א אייר, זה התאריך, כלומר, אתם רואים, יש כאן, הם פחות או יותר קבורים לפי התאריכים שהם נהרגו. שמואל דוב וופמן אחריו, הקבר הגדול, נפל בפריצת הדרך לירושלים ליד לטרון, מראשוני העיר העננה בלב השרון. המקצוע, התפקיד הכי קרבי במלחמת העצמאות היה נהג אוטובוס. הכי קרבי. כי הם נסעו בשיירות והם ידעו שהשיירות התקלו. לא הייתה שיירה שלא נתקלה. אין דבר כזה. ואזרחים התנדבו להיות נהגי שיירות, לעלות לירושלים. ושיירה זה לא 40 משאיות, שיירה לירושלים זה 250 משאיות. כלומר, מגיעה שיירה לירושלים וכולם שמחים שהיא הגיעה, אבל הזנב שלה עוד נמצא בלוד הערבית. או בחולדה, והוא נתקל. ולכן הייתה שם גבורה נוראה, עכשיו אני אומר אז. ב-2006, מלחמת לבנון השנייה, צה"ל גילה לתדמתו, שכדי שיהיה אוכל בבינג'בל, צריך שיהיה אוכל בנהריה ובקריית שמונה. וכדי שיהיה אוכל בקריית שמונה ונהריה, צריך להביא נהג מסעית. ונהג מסעית יוצא נניח מבסיס מזון בטירה, ובחיפה הוא חוטף קטיושות על המוח. וצה"ל הכשיר לוחמים. מישהו פעם חשב להגיד לנהגי משאיות בבסיס תובלה, ג'ובניקים בריבוע, להגיד להם, חבר'ה, אתם תחת אש, ואם לא תיסעו, אז לא יהיה אוכל ללוחמים? והיו שם בעיות לא פשוטות. אני הסתכלתי עליהם אז ממש כגיבורים. ממש גיבורים. חבר'ה, עם כל הבעיות תש, כן, מי שבצבא יודע על איזה אוכלוסייה מדובר. כל בעיות תש, בעיות רפואיות, בעיות מוטיבציה, והחבר'ה האלה נועדו להיות נהגי משאיות כדי לקבל מקצוע לחיים, והם היו הכי חשובים במלחמה, כי כשהם לא עזבו את חיפה צפונה, אז אין אוכל בבינג'בל. וזה הסיפור, ומיד צה"ל הפיק לקחים. הסיפור של נהגי משאיות נראה יום אחר בצה"ל. אז יונה הופמן, יונה דוב הופמן היה נהג משאית, והוא נהרג באחד השיירות לירושלים. וכיוון שהוא היה ברעננה, הביאו אותו לכאן. ממנו אני עובר למטס בחצי מילה. אחריו יוסף מתתיה ומטס אהרון. הסיפור של קרב בינון. היה מבצע בינון א', מבצע בינון ב', זה הקרבות על הטרון. כן, שם נהרג דובדבני שדיברנו עליו. נהרגו שם, מי יודע כמה. הלוואי וידענו, אף אחד לא יודע. דיברו פעם על יותר מ-100, וזה ירד לסביבות 70, ואולי זה ירד פחות. הלוואי שזה ירד עוד, וכל הסיפורים האלה שהגיעו מהאוניות ישר לשדה הקרב, לא היה, לא נברא, אף אחד לא ירד משדה אונייה לשדה קרב, אבל הם עברו בארץ 2-3-4, וזה מספיק גבורה כדי ללכת לשדה קרב. ואחריו יעקב למל שיק, שאחיו צבי שיק, גם הוא קבור בהמשך, עוד פעם שני אחים. יעקב, הם שניהם עלו לארץ בתור מעפילים, ויעקב נהרג באל הריש במבצע קדש, וצבי שיק נהרג הרבה לפניו ביפו ב-48. בעיתונים כתוב שבהלוויה של הבחור ממבצע קדש, כתוב כאן, אין לי את זה פה, כתוב, הנה, יש את זה פה, הנה. בהתחלת מלחמת השחרור בשנת תש"ח נפל אחד האחים צבי על משמרתו בשורות לטרון ועצמותיו לא נמצאו עד היום והיום נלקח מאיתנו אחיו השני בסיבות כה טרגיות.
כלומר, עד מבצע קדש לא מצאו את העצמות של הראשון. באתר של צהל כתוב שהוא נמצא ונקבר מיד. אין לי מושג, לא יודע. תראו את הבחור בחתונה שלו, יעקב למל שיק, בחתונה. איפה עושים חתונות בימים האלה, איפה עשו? במסעדה בתל אביב. תראו, אני לא רציתי להתחתן במסעדה, אבל אם הבן שלי יבוא יגיד לי שהוא מתחתן במסעדה, אני אגיד לו תודה. כן, דווקא הוא ישאיר הרבה תמונות. טוב, זה היה מסעדה, מה אתה רוצה? כן. לא מפקשר. זה מסעדה, כי אחרי זה. זהו, אני רוצה להעביר את הוויזנר. אני רוצה להעביר, יש כאן משפחה, שתספר על בן המשפחה שלהם, ואחרי זה, אם יהיה לכם כוח, לא חייבים, סיפור מהחיים או סיפור מהמתים, שנמצא בחלקה מאחורה. סיפור נורא מעניין. שהתחיל בהר הרצל ומסתיים פה, אבל אני לא מחייב אתכם, זה לא יהיה במבחן, כלומר, מי שעייף יכול לפרוש. לא, לא בדיוק. זה חלקה... כן, כן, יש פה עוד שלוש שורות של חיילים, במלא אסונות. תראו פה, תאונה, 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 תאונה. אני חושב שם בסוף, תסתכל. כל זה, אני אומר, שלוש שורות לאורך כל השורה, ואחרי זה זה מעובב. כל החלקה... איפה את? איפה שהחלקה פורחת? אתה רואה את ה... זה חלקת האצ"ל והלח"י, דיברתי על זה בתחילת היום. בוא, אני אוריד לך את זה. בוא, תציג את עצמך ותספר. כן, שנייה, אני אציא את זה. נראה יותר קל שנייה. לא יתעשה כך, תציא את הפרטים הזה. כן. שמיעה עצמית או בלי שמיעה עצמית? אתה תשמע את עצמך, תישאר עם האוזניה. תישאר עם האוזניה הזאת. אוקיי. שאלת שאלה מקצועית וטובה. זה, תתחבר לזה. יופי. תהיה רק לידו שהוא ישמע את ה... כן, כן. תעמוד לידו, אהרון. אהרון. כן, תעמוד לידי. כן, אני אעמוד פה רק ליד הקבר. אהרון, אבל... יש אצל ישוע לוי, הקלטה לוידאו. כן, אני בא לך. יש פה פסח וולדינגר, זה מאלטלנה. בואו לפה, בואו, תביאו כיסאות, בואו לפה. אני אומר כמה מילים, קודם כל על ישעיהו, על דודי, ישעיהו ויזנר, כפי שאתם רואים בסוגריים, אלכסנדר, ובעצם ההגדרה שלו הייתה באצל סמל הליקם. הוא נהרג ביפו, בקרב, בעצם שזה הקרב הראשון של צה"ל. כל החלקה הזאת, כפי שאמר באמת... יהושע. באמת יהושע, היא מתאפיינת, קודם כל יש כאן אנשים, במשך שנים החלקה הזו לא הייתה מוכרת, עד שבאמת השינוי של בגין. ואז, שימו לב, עדיין שמשמרים את המצבות הישנות, זה היה מאבק לא פשוט כל הנושא הזה של ההכרה. חלק מהמצבות ביקשו לשמר את עצמם, וזה קשור לנקודה שאני הולך לדבר עליה. אבא שלי ייבדל לחיים טובים וארוכים, ודודי, שהוא בעצם היה צריך להיות היום בין 94. הם עלו לארץ לפני מלחמת העולם השנייה, וכשהם עלו בעצם זה היה בעקבות גילויי האנטישמיות, הסיפור המלא לא כאן, באופן כללי הם התחילו לחוש שמתחיל לקרוא משהו. מה? מהונגריה. סבא שלי עלה לארץ, הכין את הקרקע, וקיבלו את הסרטיפיקט. אוקיי, נתאמן אחר כך. זה יהיה במבחן. חזר הביתה, הביא אותם הנה, והם מגיעים, אבא שלי היה בן 10, ישעיהו היה בן 12, שולח אותם ללמוד איפה הם הולכים ללמוד, ופה הסיפור המאוד מעניין שהוא קשור פה לחלקה הזו בכלל. ישיבת תפארת ציון בבני ברק. ישיבת תפארת ציון זה בעצם הישיבה הקטנה של פונובי, של מי שירצה לראות, יש לי פה תמונות, תמונת המחזור זה רב חיים קניבסקי, רב ניסים קרליץ, רב יהושע קרליץ, רב חיים גריינמן, כל האנשים האלה, אותו מחזור נמצאים בתמונת המחזור, ואחר כך בפונוביש. גם, אתם תראו, אז תראו גם את ישעיהו ויזנר שמה, וגם את אבא שלי,
ותראו שם עוד כמה אנשים שנהרגו, וחלקם לא נהרגו, אבל הם היו בעצם. אבא שלי לא היה בעצם, אבא שלי היה בהגנה אגב, והוא היה בעצם. זה דבר לא היה פשוט, אגב, בתקופה הזאת, תקופה מאוד רגישה, כולם מכירים את ההיסטוריה. ברוך השם, במשפחה שלנו זה לא בא לידי ביטוי, ובאמת הייתה אווירה, אז זה היה מחוץ לבית. היו משפחות שזה חצה אותם וזה פרק אותם לגמרי. אבל מה אני רציתי לומר? אם תסתכלו פה על השמות, אתם תראו שמות מאוד מעניינים. אתם תראו למשל ריין, אתם תראו... שריין זו. מקלב, אורי מקלב, הוא דוד של חבר כנסת. נכון. אורי מקלב, אגודת ישראל, נקרא על שמו. אתם תראו את אויזר, אתם תראו את ראם. זה כולם שייכים לחברה החרדית שיצאה אז מעולם הישיבות, יצאה והתגייסה בדרך כזו, בדרך אחרת. אתם תראו את הפנר שידוע פה בפתח תקווה, נדמה לי שהוא עדיין בחיים. כל מיני שמות שהיום הילדים שלהם, הנכדים שלהם, הם לא במקום שלהם. בדיוק סיפר לי יהושע, שסיפר לו פוברסקי, ששנינו מכירים אותו, שדוד שלו הוא יהיה מראשי ישיבת פונוביש גם, אז הוא אמר לו שרב חיים קניאבקי גם היה חודשיים בצבא. זו תקופה אחרת שכדי להיכנס אליה, צריכים להבין את המנטליות לגמרי אחרת. אגב, בפונוביש בשנה הראשונה, אנחנו נכנסים ליום העצמאות, בשנה הראשונה, לא רק שלא אמרו תחנון, שעד היום לא אומרים שם בגלל הרב קנמן, אמרו הלל בשנה הראשונה בפונוביז' ביום העצמאות. החלקה הזאת היא פותחת פתח מסוים צוהר להבנה של תהליכים שקרו בתוך החברה החרדית במשך השנים. עוד נקודה לגבי ישעיהו היה מאורס, זה גם דבר שהוא במנטליות, הוא היה מאורס לדודה שלי כיום, היא נפטרה לפני שנתיים, שלוש, לפני הסיפור שהוא היה מאוד טוב, שהוא היה מאורס, ואחרי זה אני אתן גם את הסיפור, אבל לפני כן עוד נקודה. ישעיהו, נלך עם הסיפור הזה של באמת המאורס, הוא היה מאורס לדודה שלי, קוטי, ואחר כך, כשהוא נהרג, אז היא התחתנה עם אחת אחת. חפש את הבן שלה. רוביה נהרג באותו זמן פחות או יותר, נרצח באותו זמן פחות או יותר שהוא נהרג. הוא נהרג בשביעי של פסח, בכיבוש יפו. יש מחלוקת לגבי איך הוא נהרג. זאת אומרת, הסברה שאנחנו שמענו כל השנים, זה היה פצצת מרגמה שהבריטים ירו על העמדה שלהם, וכך הוא נהרג. אני שמעתי אחרי זה גרסה אחרת, שהגרסה הייתה שהם ירו פצצת מרגמה ואיכשהו היא נפלה עליהם. זה היה מנפל שנפל עליהם, נתקע במשהו וכו' וכו'. הוא הייתה בלי כנפיים, בלי הכנפיים של המרגמה. אז אתה גם שמעת את הסיפור, והיום אני שמעתי משהו אחר מדודה שלי, אישה בת 98, שסיפרה לי משהו שהייתה אמורה להגיע, היא לא יכלה, הייתה קצת חלשה. אמרה לי שמה שהיא יודעת, שהם היו בדרך לקנייה של יפו לקבל את כתב הקנייה, ואז הבריטים ירו עליהם. מה נכון? לי אין את הכלים, לפחות לא כיום, לדעת יותר מכך. אבל הדבר המעניין שבאמת ארוסתו של ישעיהו שנהרג התחתנה עם טוביה, ולפני שנים הוא קבור כאן גם בבית הקברות, אני לא זוכר כמה שנים, הוא התארח אצל בנו חנן בנצרים, אתם זוכרים, מחבל התחבא בארון הקודש, ויצא, הפתיע אותם מוקדם, הם היו מראשוני המתפללים, ושחק אותם פשוט. זה נסגר מעגל שבעצם שאני הגעתי להודיע את זה לאבא שלי, זה היה ערב פסח, והוא אמר לי, טוביה נהרג, נכון? כן. זהו, לפני שאני אלך, מי שרוצה לבוא לחלקה הבאה, היא לא פה, 20 מטר, רק סיפור אחד, יש פה את עקיבא ארטל, בן נפל במילוי תפקידו י"ב תמוז תש"ח. הנה, אני קורא את המצבה, עקיבא ארטל, בן נפל בי"ב תמוז תש"ח. בן כמה? איפה? מה? שום דבר לא יודעים עליו. בחור שעלה לארץ, וכמעפיל גירשו את הקפריסין, חזר לארץ באונייה פן יורק שהפכה לאונייה קוממיות כמדומני,
ודי מהר התגייס לצבא ונהרג, כלומר, שם, קבר, איפה שעומד הבחור שם, כן. זה סיפור לטרון, שאומרים, הגיעו מהאוניות למשדה הקרב, הנה סיפור. הוא היה בארץ כחודש, משהו כזה. כלומר, אין אנשים שבאותו יום הגיעו לשדה הקרב, בערך חודש. בדרך, הנה, פסח וולדינגר, אחד משלושת החללי צה"ל, בסיפור של אלטלנה, אתם יודעים, אלטלנה יש 16 חיילי אצ"ל, חללי אצ"ל, יש גם 3 חיילי צה"ל, ויש ויכוח גדול איך נהרגו ומה, על הקבר שלו כתוב, נפל בקרב בתל אביב. על הקברים שלהם בהחלט יצחק, כתוב, נרצחו בידי קין או משהו מהסוג הזה. זהו, אנחנו נלך פה מסביב, אני הולך לחיקה לעץ הברוש, עץ הברוש פה מאחורינו, ושם יש סיפור מעניין, בואו אנחנו נסיים. יהושע? כן. ברשותך, הקבר... רגע, קח את הרמקול, קח את הרמקול. שומעים אותי? רק שנייה, שמעון, שנייה. יש כאן סגירת המעגל. סליחה? חבר'ה, כל מה... יהושע, אני מוכרחה לספר מה. בוא, שנייה. נעצור שנייה. למה? הערה טכנית. תספרי לזה. כל מכשיר שום דבר, לא יש למסור לי אותו. שתן לחבר שלו, מי שפורש, שתן לחבר... היא לא עיקר הסיפור, אבל היא חלק גדול מהסיפור. ואני מוכרחה להגיד שזה מיד הציף בי זיכרונות. תכף ששמעתי את השם ליזנר, אני אמרתי, מזכיר לי. ועכשיו שהוא הזכיר את הדודה שלו קוטי, אז אפרופו קוטי, קוטי היא הייתה המטפלת של מי שהזכרנו, הבן שלנו, שמנהל את הארכיון, ואתמול קיבל את הסקיצה של המצבה. כשהוא היה בן 3 או 4 לפני גן, קוטי הייתה מטפלת שלו, אז הנה נסגר מעגל. כולם מגיעים לאותו מקום. כן, כמעט. שמעון כהן, כן. לא, אני רוצה בהקלטה שישמעו אותכם, סליחה. כן, זה יהיה עדות במשפט. שומעים? כן, כן. אני ניצב פה ליד אחד האובליסקים, אחד מתוך השלושה, ובאובליסקים האלה רואים שכל אלה נפלו במערכה בכיבוש מגדל צדק. האובליסק האמצעי על שם אליהו אויזלר היה בן 18 במותו. אני מזכיר את זה מסירת שלה, מי שמטייל מול מגדל צדק, יש את גבעה עם קבר שייח. נכון. ויש שם תצפית. שכתוב עליה את שם הוא נפל לזכרו של אותו אליהו אויזלר שנמצא שם. ורק לסיים את הנקודה, החבר'ה מאחורה, יש שם מצבה כפולה של ההורים של אויזלר שהם צופים על הבן. אז זה ממש קרוב, וזו תופעה שקיימת בבתי העלמין, במיוחד של חללי תש"ח, שההורים מבקשים להיקבר ליד ליד הבנים. ואחד היותר מפורסמים בקריאת ענבים, אנחנו מכירים את ג'ימי ואבא, אבא שלו שעיצב את האנדרטה בקריאת ענבים, ומי שמסתכל במצבות, יש שם את הצייר ויש את הצייר, אלה ההורים של ג'ימי. אז פה זה אויזלר והבן. אז בואו, בדרך שאני אלך לספר לכם סיפור קצת יותר אקזוטי, מי שהייתי שנה שעברה בכפר סבא ראה שבבית העלמין בכפר סבא זה בית קברות משותף, חיילים ואזרחים, וקבורים שם חיילים, יש שם גם די חדשים, דרור ויינברג, הדר גולדין, אבל יש שם גם מששת הימים ביום כיפור, ולידיהם, לידי החיילים, קבורים ההורים. ועל קברי ההורים כתוב, ההוריו של גיבור ישראל פלוני אלמוני. כן, גם על האבא, גם על האמא, שקבורים ליד הבן, תמיד כתוב, הוריו של זה וזה וזה. ועל אחד הקברים, יש זוג, גבר ואישה, ועל הגבר כתוב, הוריו של חלל צה"ל פלוני, על האישה לא כתוב כלום. ואני רואה את הקבר של החלל, אני רואה את הקבר של ההורים, ואני מבין שהאבא הוא אבא שלו. אבל האמא כנראה לא אמא, כנראה זה נישואים שניים. בסדר, יפה, נחמד, אני הולך לחפש את האמא. אגב, אני רק עוצר בדרך, תראו, יש פה אברהם רשקס והדסה, זו אשתו, סליחה, זה האמא שלו. אתם רואים, עשו לה קבר כמו צבאי, כי היא קבורה על הבן, אותו תופעה, לידה גיורא איתן, אחיינו של רפול. אני ממשיך הלאה, אני אומר בכפר סבא אני מוצא את האבא ולידו אשתו בנישואים שניים ואני מחפש את האמא. במרחק כ10 מטרים אני מוצא את קבר האמא. באמת האמא קבורה וכתוב עליה אמו של חלל צה"ל פלוני אלמוני. אבל הקבר של האמא זה קבר כפול, כלומר קוברים אחד על השני. אז ביחד עם האמא קבור עוד מישהו. מי לדעתכם קבור עם האמא? לא. אז לא מי שהוא, זה מי שהיא, וזה קצת מסבך את העסק. מי נקברת עם האמא של החלל ליד החלל? אלמנתו. תחשבו על אלמנה שנקברת עם השוויגר שלה ביחד, כדי להיקבר ליד הבן, הבעל, לחלל צה"ל. זה מראה על עוצמה משפחתית נדירה.
טוב, אנחנו נסיים פה, גם פה יש, אתם רואים עוד אחד, טורקניץ. סליחה. כפר סבא. כפר סבא. זה היה לפני שנתיים. שנתיים? שנה שעברה לא עשיתי? לא, לא. זה כבר בלודג'. כן. בדיוק. טוב, אני לא פרפר פורים, אבל אתם רואים פה גם, נפל 3 חודשים מיום שהפיל בטוניס, השם שלו לא נמצא בשום רשימה, אני לא יודע, לא יודע להגיד לכם מה, אבל הסיפור פה שאני רוצה זה כאן, חיים טייבלום ולאה טייבלום. עכשיו, הסיפור הזה הוא סיפור בלשי קטן, שנייה, אני אתחיל אותו מההתחלה. אני מסייר בהר הרצל, ואני מוצא בהר הרצל קבר של בחור בשם ישעיהו, אני לא יודע להיית את זה, אתם רואים כתוב פה טייבלום, טאבלום, אין מושג איך מהייתים את השם הזה, וחכו, אל תעזרו לי, אני יודע, אני אומר שבהתחלה לא ידעתי, והמוזר שעל המצבה כתוב כך, ישעיהו קלונימוס, כן, אתם רואים, מצבה צבאית, קלאסית, ישעיהו קלונימוס, שייקה, טייבלום או טאבלום, בן חנה ומשה, נולד ברחובות, נפל בקרב בגוש עציון, ופה יש בעיה. מה התאריך? זין אייר תשח. כבר גוש עציון. אין גוש עציון? כולם יודעים, הבסיס של הידע, גוש עציון נפל בדלת באייר. בהי באייר, קמה מדינה. ועל זה ההגדה שיום הזיכרון זה גוש עציון, כן. אבל איך, איזה קרב היה בזין באייר? ואני מתחיל לחפש ואני מוצא סיפור מהחיים. ואת הסיפור הזה, אני רוצה להשלים פה עם האמא שלו, לאה בת יוסף יחיאל, אשת יהושע טייבלום, וגיסה, דוד של ישעיהו פה מאחורה, חיים טייבלום. עכשיו אני יודע כמו טייבלום, כי תראו איך הוא כותב את זה. הוא כותב את זה עם ת' י' י' ב', זה טייבלום. לעומת הם שכתבו את זה בת' בת' א', כאילו טהבלום, או טייבלום. כן, זה אותו דבר, אבל כאן אני לא יודעת איך להיית. והסיפור הוא סיפור מדהים. ואיך מגיעים לקרב בזין באייר בגוש עציון? לארץ עולה בחור בשם משה טייבלום, עולה לאה טייבלום עם בעלה יהושע צבי. עולים לארץ, והם מצטרפים לבן הראשון שעלה לפניהם, שהוא קורא לעצמו משה מאירי. אני לא יודע למה הוא שינה את השם למאירי דווקא, אני לא מצאתי מאיר במשפחה. משה מאירי מראשוני כפר ויטקין. הקים את כפר ויטקין, וההורים, לאה, שקבורה פה, ביהושע שאין לי מושג איפה הוא קבור, עולים ומצטרפים אליו בכפר ויטקין. ומשה עובד בייבוש ביצות בעמק ישראל, בכפר חסידים, ואחרי זה סולל כבישים ברחובות נסיונה, גבעת עדה, בנימינה, תל אביב ובית ליד, בחקלאי ברחובות גדרה מרחב יגור, בימי פרדסחלה. אתם מבינים שכל כך הרבה מקומות, זה לא כבר חלוץ כזה נודד, כן? החלוצים של פעם שנדדו. לימים הוא הקים, הוא חקר חומרי גלם, והקים את המזח ליד כפר ויטקין, ובסוף חייו הוא ניהל את חמי טבריה. כשגילו את חמי טבריה, או הקימו שם את המרחצאות, הוא גילה שם איזה חומר בתוך המים, שאם שמים את זה תחת החבושת על האור, זה עושה טוב לאור. בעיתון דבר ב-61 או 64, הייתה כתבה שגילו את סוד החיים הנצחיים והנאורים של נשים, ומהיום נשות ישראל, בזכות משה מאירי, יכולות לחבוש את עצמם עם החומר הזה. אין לי מושג מה קורה עם זה היום, אולי מאז גילו שזה חיים אבל לא נצחיים, לא יודע. ובוא משה מאירי, ולמשה מאירי יש אח בשם חיים. חיים קבור פה, נולד בפולין, נפל בכ"ב באדר א' תש"ח. איפה נפל חיים? חיים לחם בנגב, והוא באזור קיבוץ, באזור ג'וליס, כן? באזור ג'וליס, הוא נסע עם המשוריין, המשוריין התהפך, פינו אותו לבית חולים הדסה בתל אביב, והוא מת באותו יום והביאו אותו לקבורה בפתח תקווה. לא יודע למה פתח תקווה ולא תל אביב, אין לי מושג, הבחור הם גרים בכפר ויטקין, אבל הביאו אותו לפה והוא קבור פה, ולידו קבורה גיסתו, כן? חיים טייבלום, זה האמא שלו. רגע, שנייה, נעשה סדר. לא, הסבתא שלו. לאה טייבלום היא הסבתא של, היא האמא של משה מאירי. אימא שלו, בסדר, כן. תשתכו לי, אני אחרי שבוע שאני הולך מתים מהזיכרון. רגע, אני לא יודע את משה מאירי. היא האימא שלו, עכשיו ברור לי. היא האימא של משה ואימא של חיים. ולמשה יש בן שקוראים לו ישעיהו. וישעיהו הוא מהר הרצל, כלומר הוא לחם שלה ואחיין שלו. הבן של משה מאירי ושל אשתו חנה, ישעיהו טייבלום קבור בגוש עציון. עכשיו ישעיהו הזה, גם הוא מייבש ביצות בעמק והוא מתנדב לפלמ"ח
והוא נשלח לגוש עציון בשיירת נבי דניאל. שיירת דבי דניאל הגיעה לגוש עציון והתעכבה יום וחזרה חזרה ונתקלה בנבי דניאל, וכל הסיפור הענק של נבי דניאל עם הגבורה עם זרובבל הורוביץ. חלק מהאנשים נפצעו והצליחו לחלץ לירושלים. אחד מהם, למשל יעקב שנקמן, היה מאושפז בהר הצופים ונפטר מפצעיו רק בחודש תמוז. הר הצופים היה במצור, היה שם בית חולים במצור, הוא נפטר שם ונקבר בחצר בית החולים הר הצופים, היה שם בית קברות, לימים העבירו אותו להר הרצל, וזה אחד הפצועים. אבל ישעיהו ברח חזרה לגוש עציון. נבי דניאל, זה בחורף, זה בסביבות חנוכה, חזר חזרה לגוש עציון. מגיע לגוש עציון, והוא שם מפקד הגבעה הצהובה. היה בגוש עציון, היו כמה אתרים, תראו כמה שהם דומים. תראו את זה חיים טייבלום, כן, זה חיים, זה קבור פה מאחורינו, והאחיין שלו, ישעיהו, מאוד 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 דומה. נעשה כבר לפתוח את שניהם, שתוכלו לראות, תזהו מי חיים ומי ישעיהו. יש שתי חבר'ה מאוד מאוד דומים, ממש, דוד ואחיין שלו. וישעיהו מפקד החורבה, כלומר הגבעה הצהובה בגוש עציון, ומתחילה מלחמת העצמאות, הוא תקוע שם, הוא כבר לא יכול לצאת לירושלים. וגוש עציון, בניגוד לאגדות, היא לא נכנעה בדלת באייר. גוש עציון נכנעה בשלבים. כפר עציון נכנעה בדלת באייר, ואז רצחו את הנכנעים. אבל חלק מהקיבוצים נכנעו רק למחרת. זה היה בדירוג. אנחנו מגיעים לאי באייר, ישעיהו טייבלום נמצא עם עוד שני חבר'ה בגבעה הצהובה. עכשיו אני אקריא לכם את הגרסה הכי רשמית שיכולה להיות. כי כתב אותה, זה תחקיר שעשו לניצול יום אחרי. תכף תבינו למה אני יודע את האנשים. וכתב את זה בחור בשם חשמונאי, זה שם קוד, אני חושב מפקדה בירושלים, אני זוכר נכון. כתב לדוב אלדד יונתן וזיז, זה הכל שמות קוד. דוב ארעי, מפי יוסף ריבק, שהצליח להגיע מכפר עציון לירושלים במכונית הצלב האדום. זה ביום שישי יום קום המדינה, הוא כותב, ב-14 לחמישי, הוא כותב מפי יוסף ריבק. יוסף היה מפקד הגבעה הצהובה בגוש עציון. הבוקר הופיע משלחת הצלב האדום, רופאים וחיות ערביים ורופא יהודי למשואות. למשואות יצחק. כן, ביום שישי בבוקר הגיעה תורה של משואות יצחק להיכנע. יוסף ירד עם ריש, רופא ערבי, ועם עוד שני חברים, שייקר מהפלמ"ח, זה ישעיהו טייבלום, וסרג' ביקנשטיין, סימן שאלה, לא יודעים מי זה, כנראה מהחורבה, שם הותקפו על ידי המון ערבי פרוע, סוגריים, לא ליגיונרים, כי הליגיון היו ג'נטלמנים, היו בריטים באופי, אלא ליגיונרים מקומיים, אשר פצעו מיד קשה את הרופא הערבי של הצלב האדום, וכן נפצע שייקה. סרג' ביקנשטיין חטפו אותו ההמון מידיהם, כלומר היו שלושה, ריבק, ביקנשטיין ושייקה, שייקה פצוע, את ביקנשטיין חטפו. יוסף עשה עצמו כנפגע, כן, יוסף השלישי, ושכב על הארץ ליד שייקה. כשהעלו את הרופא הערבי, את שייקה ואותו, את יוסף, לאמבולנס של הצלב האדום, החל שוב ביטוח עם ההמון הפרוע. וחברונים אחדים קפצו על האמבולנס. יוסף הצליח לקחת מאחד את הרובה ולירות. ואיץ בנהג שייסע. על האמבולנס יוצא עם הצלב האדום, האחות, הרופאים, פצועים, שייקה ויוסף. שייקה פצוע, יוסף מתחזה לפצוע, תופס רובה. ואומר הנהג סע. תוך ויכוחים רבים סוכנה הנהג ואחות ערבייה להעבירם לירושלים ו... לא להיעצר בבית לחם. כלומר, דבר ראשון אומרים להם, אל תיסעו לחברון לשבי, תיסעו לבית לחם. מגיעים לבית לחם, תמשיכו לירושלים. עכשיו, אין קווים, אין גדר גבול, כן, זה יום קום המדינה. הכל פרוץ. בירושלים, בבית החולים הממשלתי, אני לא יודע איזה הוא, הצליח יוסף להיפטר מהחברונים שעדיין נגבו למכונית, תמורת חתימת הצלב האדום שיעבירו כשבוי לעיר העתיקה. הצלב האדום הבטיח שהוא מזמין אותו לעיר העתיקה שבוי, והם האמינו לחברונים חזרו הביתה. יוסף הצליח לשכנע את הרופא הערבי בבית החולים הממשלתי שייתן לו לברוח, כך הגיע יוסף לאזורים שלנו. החבר'ה האלה, יוסף ושייקה, חטפו את האמבולנס וברחו מהשבי לירושלים. אבל שייקה היה פצוע, איבד דם ונפטר מהקבר בירושלים. חקירה מלאה נוכל לערוך רק אחרי שהבחור ישן. זה המקור של הסיפור, כלומר למה הוא בזין באייר בקרב בגוש עציון? הוא נפצע בקרב בהי באייר, אבל הוא הגיע לירושלים באותו יום ונפטר מפצעיו במוצאי שבת, ולכן נפל בקרב בזין באייר בגוש עציון. אבל זה טכני, אני רוצה לספר לכם סיפור. למה
יוסף רצה לברוח, לא רצה ללכת לשבי. הוא הצליח, הוא ברח ביחד עם סייקה. יש מכתב שהוא כתב באותו יום, ביום הנפילה בשבי, ביום שהוא בורח, הוא כותב 14 למאי, מכתב. גוש עציון, שלום יקירים, אני נותן לכם מכתב זה בשעה קשה לנו כנראה, כנראה שנלך למחנה שבויים, על כל פנים ענייני בריא ושלם, ומקווה להתראות בקרוב בקרוב. אני מלא תקוות, מרגיש איתן ברוח ובגוף, אמא, אל תהי נרגשת. קבלי את הדברים כמו שהם, זהו גורלנו, מלחמה לנו בארץ, לתקומת העם והמולדת. הרבה הרבה נשיקות לך לברוך. זה אח שאבא, משה מאיר, כתב בספר שהוא נפל בשליחות ביטחונית עלומה בעבר הירדן ב-74. לא מצאתי איזשהו מזכור, אני לא יודע. לברוך לסבתא אסתר ברכלה וציפורקה, ליהודה לחיצת יד, כי הרי לא יפה להתנשק. אמא מסרידש לכל הכפר, פרוויסקין, והחברים לדוד מגנוביץ' במיוחד, ועכשיו פרק ב' של המכתב. עמדנו כאן בקרבות עזים ואכזריים, במשך 48 שעות עמדנו אנשים נגד טנקים ותותחים. אנשינו לחמו ונפלו בגבורה, אך מה לעשות? כנראה שנגד טנק שעולה עליך ועל העמדה שלך אין לעמוד. הם צוחקים לאנשים, הם הולכים על הכל, ולמרות זאת הוצאנו רבים מהם מכלל שימוש, כפר עציון נלחמה ונפלה בגבורה. עשרות הרוגים, חברים וידידים, הרגשה קשה, חזקנו מעמד. הנשימה, הנשיגה, לא יודע, יש לנו מילה לברורה. הנשיקה, בשביל הנשארים, הושגה בשביל הנשארים, הנשארים שביתת נשק, ועכשיו נלקח למחנה שבויים והלאה, כנראה להתראות בקרוב שלכם ישעיהו, חנה טייגלום כבר ויטפין, ואז הוא חוזר לעמוד הראשון וכותב למטה שורה. לבני הכפר אני מוסר, נקמו את דם כל חללינו וחברינו. וכך הוא הלך, לא הלך לשבי בסוף, אני לא יודע איך המכתב הגיע, אני מופיע בספר של אבא שלו בכתב ידו, אבל המכתב הגיע לירושלים, וגם הוא הגיע לירושלים ונפטר בירושלים, כן, ישעיהו קבור בהר הרצל, פה הדוד שלו והסבתא. ואני פותח את עיתון במעלה של ההגנה וקורא את גרסאות, תראו איך נוצרת גרסא, נוצר מיתוס. הסיפור ברור, כן? עלו על האמבולנס, חטפו אותו, נסעו לירושלים, הכל בסדר. בעיתון במעלה סיפור. שייקה בן כבר ויטקין רזרוויסט ותיק, רזרוויסט ובדואיניק בלשכם אלו. רזרוויסט ותיק בפלמאס, פעל בקו הקשה יותר מלחמתנו זו קו ירושלים, נהג ולוחם, עברת עליו עשרות פעמים, יצא עם השיירה לגוש עציון, זה סיפור ארוך, טוטוטוטוטו, ואז מגיע הסיפור. העיתונים סיפרו על מסעות יצחק, המשיכה להילחם, ואף לאחר לנפילת כפר עציון, עוד יום. היו שם רזרוויסטים מהפלמאס ביניהם הסייקים, חסו לעזרת כפר עציון, במלחמה הקשנית ונמרצה נפלו זה אחר זה העשרות, סייקה נשאר בין האחרונים, בעמדה קדמית ביותר, כשטנקים מצטערים לשצף קצף אליו, קוראים לו לחזור, לעזוב את העמדה נתקפת, אולם הוא מודיע שיש לו תחמוס של תקופה להילחם וממשיך, והוא מפיל חללים באויב. הוא מצליח להשתלט על טנק ולחסל את אנשיו, הוא נסוג נשאר עם עוד אחד, הכפר מעלה אסן חרב כולו, סייקה נסוג עם האחד שנותר עמו, הם נשאר חזקים. בבגדי הרביעים, הם הלכו בכביש לירושלים, פגשו בדרכם בחוץ ערבית, שם נסתער עליה, הורג את היד ואת עזרו איש לגנון מזוין, שם יצאת גם הרבה, הוא מאסס, הייתי מאסס. לאחר האש הקטנית שהשפחה עליה ורסה את הגוש, פגע בכל חבריו כולם ללא הבחנה, בחורים בחורות, שי כזה שהרג באויב השפל והחזרי תוך התגנות ושנאה לוהטת, עמיד בו באישה הרביעה ניצבת לפניו וקונית חסר פשע, והחליט, ייתכן השבי לא ייגע בלרעה, ונהג במכונית בדרך לירושלימה, אולם בעוברם, ליד בית לחם, צעקה זו הרביעה, באוטו נוסעים יהודים! ואז הוא נפצע. ואז אני מחפש את המקור, והמקור נמצא בעיתון המשקיף, חודשיים אחרי הסיפור, 15 ביולי, חודשיים בדיוק, והסיפור כולו מופיע, ואז יש גרסה מעניינת. גם מסכים, צעקה הרביעה באוטו נוסעים יהודים, ונגמר הסיפור מתחיל. הפופה הטראגית של גיבור ישראל. אין לנו מן הבודקים בציציות מפלגתיות במקרה של גבורה ישראלית. לא משנה, לא משנה מי הרוג, שמאל, ימין, כולם ביחד. אנו רוצים לערער על סופו של גיבור ישראלי, משהו בדמיון בין גורלו של המגן האחרון על גוש עציון סייקה לבין על המדעי, שהיו מן הראשונים שנפלו עבור אותו גיס. בדרך מהרטוב לעציון פגשו עם שחר 35 בערבי זקן אחד אחרי לפלוגה, לא לקח את הערבי בשבי, אלא עזבו לנפשו. מה עשה זקן השמדי? מיהר לכפרי השכן והזיק את הערבי מכל הסביבה, בסוף ידוע. שייקי המגן האחרון על עציון במקום לחסל את המכשפה הרביעה לקחה בשבי למרות שידע שעליו לעבור את בית לחם הגויית ושייקי הגיבור נפל קורבן לרגישי דרך ארץ הרבירים כלפי אישה ראש ביתר אילו היה חי עדיין בוודאי אשר שיר מזמור לזכר שייקי החייל מהפלמ"ח ואנו רושמים את הדברים בתור חומר למשורר כלומר החבר'ה מהביתר הרוויזיוניסטים אומרים שטרומפלדור היה שר שיר על אל השמאלנים
מה הפלמר, כי כשאנחנו שלחנו את הלמדי ורחמו על הזקן ונעזרו, הוא רחם על הרבייה ונהרג. תראו איך זה מתחיל מ... עלו לאמבולנס ונסעו לירושלים, נהגת הרבייה בתוך האמבולנס, לטנק והמשיך בלמדי. ככה נוצרים מיתוסים מעניינים, וזה שייקה טבלום, ישן מקום דמו, אנחנו נעצור בזה. אתם רואים, יש פה עוד בלי סוף, באמת בלי סוף, אבל הזמן נסיים, ולכן התחלנו שם בחלל הראשון, ומסיימים בו. תודה לכל מי שעזר ופרסם, ולימות, כמובן שבלעדיו לא היה כלום, ולאברהם, נכון? הצלם שמעלה את זה ליוטיוב, ואחרי זה כל העולם יראה את הטעויות והשגיאות שלי ואת ההערות שלכם. מה לעשות, זה גורלנו בארץ הזאת, ואני מקווה שיום העצמאות יהיה עוד יותר משמעותי בעקבות הסיר הזה.